Andiamo avanti, andiamo avanti. Io sono Mate, sono Termoscelano, in male sticker di David, da filo. Ma nasim latini, non sono stati mai a casa, ma abbiamo fatto caffè, latin caffè, e non c'è il camera coach. Ma abbiamo fatto un po' di caffè, e siamo arrivati come va. אם מישהו אומר לי שאני בעוד 10 שנים אני הייתי כאן בירושלים מעבר עברית כמו אני מעבר עכשיו, אני באמת שלא הייתי מאמין. אני חוליאן פרידמן, בת 22, אני עליתי לפני שנה לארץ מארגנטינה. אני גר עכשיו ביישוב, קוראים לו פני קדם, זה יישוב קטן, ואני עובד כאן במזנון של רביב ל7-8 חודשים. זה מקום לעבוד אחרת, אני ראיתי בעולם, זה באמת משהו אחרת, זה כמו משפחה גדולה. בארגנטינה הייתי באוניברסיטה, הייתי יועץ פוליטי ותקשורת של חבר פרלמנט. הבנתי שבארגנטינה לא היה מקום שלי, והמקום שלי שצריכתי להיות היה ארץ ישראל. לפני שהגעתי לארץ לא ידעתי מילה, וכשהתחלתי לבוא לכאן עם כל הצוות הישראלי, התחלתי לעבור. פתאום לבוא לכאן ומתחיל מאפס, לא היה לי קל. באמת שלא היה לי חברים. הייתי שבת שהייתי לבד בכלל. כשהזכרתי דירה, היה דירה בלי רפאים, בלי כלום, אז ישנתי על הרצפה כמעט חודש. לא היה לי מקרר, לא היה לי ספה, לא היה לי כלום. פתאום צריך לעשות מלא מלא דברים, ללכת לבנק, ללכת למשרד, ללכת לעוד משרד. זה היה קשה, אבל בסוף, ברוך השם, הסתדרתי. לפני 8 חודשים התחתנתי עם מישהי מצרפת, היא עושה עלייה לפני 3 שנים. נפגשנו בארגנטינה, היא עושה שליחות חודשיים. בארגנטינה לא הבנתי שהיה משהו אחר. משהו שכל החיים שלי חיפשתי, ציונות ויהדות ביחד. אני מגעגע כמה דברים בארגנטינה, כן. האמת שאני מגעגע המשפחה שלי, חברים שלי.